שלום אורן. היי. היי. אמ, אז קודם כל שוב כיף להיפגש. ממש. אה, יש לנו לשיחה של היום נושא, כותרת מרתקת בעיניי, שאני גם שותף ומזדהה איתה, לברוא מילים לכאב של אבא. כן. נכון? זאת הכותרת שבחרת. אמ, ומה השאלה היותר גדולה שאנחנו חוקרים? מה? בכל השרשרת הזאת, מה השאלה היותר גדולה? השאלה היותר גדולה היא איך גברים מדברים? וואלה. מה, אני, אני לא יודע, אולי, אני לא יודע אם יש לי את הסמכות להגדיר את כל לא, מעולה, בוא נגדיר לי ולך כרגע, השאלה של בשמחה, זה השרשרת, יארגן אותנו. אבל, זה נראה אבל לי, ברמה הפשוטה, דיבור של גברים, כן, אוקיי, אה, מעולה. לעומת אולי שתיקה שלהם, כן? כן, לעומת גברים שותקים, שזה אולי נוגע כבר בכותרת שהגדרנו פה, של לברוא מילים לכאב של אבא. כן, ומכיוון שאנחנו עכשיו ב4 דקות שבהם אנחנו מתבקשים לתת את המרכז כן. או את הפילה של השיחה שלנו, אז אולי תוכל להגיד פשוט אה, את המרכז של הדבר, ואז אחר כך נתרחב איתו, Mm, של למה לברוא מילים אה, לכאב, כן, למה צריך לברוא מילים. כן. כאילו בא לי לענות על זה מהבוקר, מעכשיו, מהרגע, וכאילו אני חושב על הבוקר שלי שנפתח בלקום ולפתוח אחרי כמה זמן חדשות ולראות שאנחנו שוב במלחמה. אה, ואז בעצם כאילו אה, עשיתי עכשיו איזו הליכה של כמה דקות לפני וקלטתי שאני מהבוקר במין מקום לא נעים, אבל שהוא בא לידי ביטוי בעיקר בזה שהייתי בפעלתנות כזאת מאוד גדולה והייתי בחוסר שביעות רצון מעצמי, כאילו הרגשתי שאני כאילו משהו איתי כזה, מה קורה איתך הבוקר, וכעסתי, הספקתי לכעוס על שני האנשים הכי קרובים אליי, כאילו ממש שמשהו איתם לא בסדר, ואז בהליכה שלי פתאום כזה קלטתי שכל זה אולי היה אחרת אם היו לי מילים יותר נגישות לזה שאני מהבוקר מפחד ועצוב ודואג מאוד וחסר אונים. אמ, הנה, ברגע שיש מילים, אז הנה, כאילו לא תכננתי, אבל הנה, ברגע שיש מילים יש איזו תנועה של הדבר הזה בפנים, כאילו, אמ, כן. ולי זה כבר יותר, אז בעצם לפני זה יותר, שהמילים, זה יותר טוב לי, זה יותר טוב לי ממה שהיה קודם, יותר טוב לי, זה לא טוב, אבל זה יותר טוב לי ממה שהיה קודם. מה, אמ, מה, מה יותר טוב הזה? יותר טוב ממה? יותר טוב מלהיות באיזה מין מוד כזה של כאילו שאני בטורים נורא נורא גבוהים, אבל אני כזה, משהו עובר עליי שאני בכלל לא מבין אותו, שלא נעים לי, שאני כועס על העולם, אני כועס על האנשים שקרובים אליי, ובעיקר אני מאוד לא מחובר, זה משהו שכזה בחיים למדתי שמאוד לא נעים לי, זה שם אותי בצד החיים, זה שם אותי ליד החיים. גם שקורים דברים ממש גרועים, כמו בבוקר כזה, וגם שקורים דברים ממש טובים, כאילו, אחד הרגעים ששמתי לב לזה בחיים שלי היה דווקא רגע נורא טוב, כאילו שקרה משהו נורא גדול, כאילו בחיים שלי קיבלתי דוקטורט, ישבתי עם אשתי, מי שתהיה אז היא לא הייתה עוד אשתי, ואמרתי לה, לא מרגיש כלום, לא מרגיש כלום, אין לי שום, עבדתי 4 שנים על הדבר הזה, והוא קרוב לליבי, לא עשיתי איזה משהו בירח, ואני לא מרגיש כלום, אני בכלל לא אז שמח. מצד אחד איזשהו חוסר, מצד שני,
חוסר בתחושה, מצד שני איזשהו עודף של התנהגות, של תנועה, של... כן, אה, כן. ו... זה לא נעלם, זה לא נעלם. זאת כן, אומרת, יש גם חוסר וגם עודף, כן. ואז כשמגיעות המילים, אז, אז מה קורה שם? מה עושה את זה יותר טוב? יש לנו 5 שניות ממש להגיד את הדבר. משהו נהיה אמיתי, משהו נהיה חי, משהו נהיה אנושי. היי. אה, יופי, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך ברוגע. כן, ממש. משהו נהיה חי, אנושי, אמיתי. ואיך זה קשור לאבא, אורן? וואו. קודם כל, אה, הבוקר זה נשמע שזה קשור לאבא שאתה, כן? כי בניסיון שלי להיות אתה כזה תיאור אבא את לעצמי, התיאור וניסיון שלי, באינטראקציה שהייתה לך בבית. לא, זה ניסיון להיות אבא לעצמי. כאילו, דווקא Mm. זה לא היה, מה שסיפרתי, לא היה רגעי אבהות, זה היה יותר כזה מול בת זוג שלי ומול תמיר, השותף שלי, שראיין אותך. לא, דווקא הילדים שלי לא בבית כרגע, זה לא היה מולם, אבל לא, זה באבהות שלי לעצמי קודם כל, אז לקחת את עצמי לטיול ורגע לראות מה קורה לי, ואז משם קצת נבראו מילים. Mm. אז מה שאלת? מה עם אבא ואבא, שלי? אבא קודם כל אומר, בוא נלך רגע, בוא נצא רגע, בוא נהיה רגע ביחד. כן, כן, אתה הולך להיפגש עם אלעד, לא בא לך להיפגש איתו ממקום כאילו כל כך מנותק, כי אז כאילו גם לך זה יהיה לא משמעותי כמו שזה יכול להיות גם לאלעד וגם לכל מי שיקשיב את זה. אז אם אתה רוצה בכלל להיכנס לשיחה הזאת מאיזה מקום מחובר, צא עם עצמך רגע לטיול ורגע תשאל, תן מילים למה אתה עובר מהבוקר. Mm. זהו, ואבא שלי, כן, אבא שלי, וואו, איש נורא נורא מוכשר, מלא אהבה לחיים, מאוד מאוד אהב אותי כאילו מגיל מאוד צעיר, והיה אזור שלם, לא היה, זה לא בעבר, זה לא משהו שנגמר, יש אזור שלם בחיים שלו שאין לו מילים, שקשור לכאב, שקשור לכאב שהתחיל בילדות, מלהיות בן של אימא שאיבדה את כל המשפחה שלה בשואה, 7 אחים והורים, ואף פעם לא דיברה על זה בעצמה, לא היה לזה מילים לאזור הכאב הזה שלה, וגידלה אותו בתחושה שהיא לא אוהבת אותו, ואחר כך זה התגלגל לעוד הרבה אזורי כאבים מכל מיני סוגים, של הרבה גם קשורים קרבות ומלחמות ואובדנים. אז אזור שלם של כאב שאין לו מילים, שחולל שמות בחיים שלו ושלי, ורצון שלי כזה לפענח את הדבר הזה, כאילו, אז למה, אתה, איך, את הפערים האלה, למה בן אדם שיש לו כזה כוח יצירה, משאיר אחריו כזה שובל של הריסות, והוא לא מודע לזה בכלל, כאילו, אני רואה את זה, הוא לא רואה את זה בכלל. כילד, זאת אומרת, אני שומע עכשיו את החוכמה של אורן המבוגר, הפסיכולוג, כן. כן? אבל כילד בעצם, מה אתה חווה? איך נראה, נחווה, מתפרש, מתבטא, הכאב נטול המילים בעולם שלך? אז קודם כל, התשובה הפשוטה זה שאני לא יודע להגיד לך. כי הילד הזה, וזה, סליחה שאני אגיד את זה גם קצת מהמקום שאני מסתכל על זה עכשיו, כי באמת אני לא זוכר הרבה. אבל Hmm. אני יכול היום להגיד שהילד הזה שלמשל, אז יכול להיות, אורן, יכול להיות גם שבהיעדר המילים, בעצם גם, שגם הזיכרון מתקשה לאחוז. היעדר המילים גרם לקריאה של הרבה חוטים, לזה שהרבה חוטים של משמעות נקראו, כאילו דברים שהייתה אמורה להיות להם משמעות. לא קיבלו משמעות ואפילו לא נזכרו, כאילו, כאילו באמת כדוגמה שהבית שלנו, שההורים שלי נפרדו, ואבא שלי שהייתי באמת קשור אליו בכל נימי נפשי, עזב את הבית, אז
כאילו אני מדמיין את הילד הזה שיש כזה שבר גדול בחיים שלו, והאיש הכי כל כך חשוב בחיים שלו נעלם, ואין לזה שום מילים. אין לזה שום מילים. כאילו הדבר היחיד שהילד הזה יש עליו מילים זה על על הדברים החדשים, ועל הצורך להסתגל לדברים החדשים, ועל הצורך לקבל את הדברים החדשים, ואין בכלל מילים לכאב הזה. ו, ואז אני מדמיין שכזה, אוקיי, אז אולי אין לזה משמעות, או אולי להחזיק את המשמעות הזה זה כואב מדי, אפילו הבן אדם החזק הזה הוא לא מסוגל לשאת את זה, אז אוקיי, אז מי אני? כאילו מי אני? אז פשוט מלא מלא חוטים נקרעים. ואתה יודע, כמו החוט הזה שניסיתי לחבר לעצמי היום לפני השיחה הזאת, כל החיים הבוגרים שלי זה ניסיון לחבר עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, מכל כך הרבה חוטים שנקראו שם בדרך בשביל להחזיק את הפער הזה. לא יודע אם אני ברור. אתה ברור לגמרי, ואפשר אולי להסתכל על האפשרות שבלי מילים, בעצם בלי שפה, שדרכה אפשר לייצר איזושהי משמעות לגבי מה שאנחנו חווים, אז, אז בעצם אין הקשר שבו אני יכול לייצר חוויה או זיכרון. כן, כן, או רק שוב אם אני אחבר את אז זה רגע בעצם לרגע אתה אומר, שקרה. כשאני מדמיין את הילד, אתה צריך לדמיין את הילד, נכון, נכון, כי אין אפשרות לחוות או להיזכר בו בפנים. נכון. ותראה רגע, שוב, אני אחבר את זה לרגע שהיה בתחילת השיחה, כאילו לא היה בכלל, כאילו לא היה בכלל משמעות לכאב שאני מחזיק מהבוקר, ואז חשבתי על זה ונתתי לזה מילים בתוך עצמי, והתחילה להיות לזה משמעות, אבל רק כשדיברתי איתך, פתאום זה נהיה כאב. כאילו, פתאום ואז יכולתי גם להאמין לעצמי. כי, Mm. כי עד הרגע הזה שדיברתי איתך, ופתאום כאילו, דרך זה שהיה שם עוד עיניים, אז כאילו פתאום הכאב שלי הפך לאיזה משהו כאילו שהגוף פה, כאילו מגיב אליו וחי אותו, אז יכולתי להאמין, אוקיי, אתה לא חרטטן, אתה לא, אוקיי, מצאת סיפור יפה על מה שקורה לך מהבוקר, לא, כאילו, הנה. אז בעצם אתה משרטט אמיתי. איזשהו משולש של תחושה, כן, אה, מילה, או איזשהו מושג שמתחבר איתה, שמתאר אותה, וקשר ואינטראקציה. כן, איזשהו משולש שבו לחוויה יש משמעות והיא הופכת להיות אמיתית. כן, תחשוב כאילו על סבל של תינוק, אין לו מילים, נמצא איתו הורה, לא יש מילים במקרה הטוב, והוא עוזר, ודרך המילים אז הוא גורם לילד הזה לא להיות לבד עם משהו שהוא בלתי נסבל, והוא מלמד אותו איך לשאת את הכאב שיש בחיים האלה. ואז אורן, כילד בעצם שמסביבו או בקשר קרוב יש הרבה כאב, בדיעבד לפחות אפשר לראות את זה, אבל אין לו מושג, אין לו הכרה, אין לו שם, אז איזה ילדות, איזה ילדות חווית, איזה מין, איזה מין ילד היית, איזה נער היית בהקשר של העולם הפנימי שלך, בהקשר של היכולת להיות בקשר עם עולמם הפנימי של אחרים. אה, תראה, מצד אחד הייתי ילד שהיה נורא נורא, כאילו כן היה לו איזה תפקיד נורא חשוב בשביל שני ההורים שלו, והוא ידע שהוא כאילו, הוא הרגיש את זה, כאילו הרגשתי אהוב אני חושב. וגם פיתחתי מאוד חלקים כאלה של להיות רגיש לאחרים, אבל מצד שני באותו זמן כאילו באמת קצת חוויה של שממה פנימה, שעד היום היא נורא נורא מפחידה אותי, וחוסר רשות להרבה דברים, כאילו חוסר רשות להיות פגיע, לכעוס, לצאת מהקווים, להיות לא בסדר, כאילו עולמות שלמים של קיום אנושי שכאילו שכזה הילד הזה היה צריך
להישמר מהם. Mm. אה, אז, אז, ו- אז בעצם ולכן כאילו, לא יודע, אני חי היום, אני גם מברך על זה היום, אבל אני חי בהמון געגוע לילד הזה, ואני מנסה לתת לו המון מקום בחיים שלי, כי בזמן אמת אני חושב שהוא היה מאוד, ילד מאוד מבוגר, ילד מאוד כזה, שגזר, כאילו, החזיק המון דברים, כאילו זה נכון יהיה להגיד שהילד הזה היה צריך להיות מאוד פעיל ולעשות, כן, להיות בטח. בתנועה בשביל להרגיש קיים, בשביל להרגיש. להיות פעיל, להיות דרוך, להיות בדאגה לאחרים, כאילו, שכן, במקומות האלה היה לו קיום. כן. ואז איך זה מתפתח בתנועה של החיים שלך, ואם אתה יכול קצת לתת כמה תחנות במסע הזה של ההכרה בעצם, אה, של איפה גדלת ושל כן. התהליך עם אבא שלך. אז באמת, כאילו, דיברתי על תחנה אחת לדוגמה של כאילו כזה גילוי בשנות ה-20 שלי, שאני חי ליד החיים, כאילו, שיש הרבה ניתוק בתוך החיים שלי. תגיד איזה אנקדוטה קטנה על רגע גילוי. כאילו, כמו מה שאמרתי על הדוקטורט, או משהו יותר גדול, זה שאיבדתי את אימא שלי בגיל יחסית צעיר, וגם מאוד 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 היה, כאילו, הסתכלתי על האחיות שלי, הם היו באבל, הם כאבו, הם בכו, ואני פשוט הייתי כאילו, זה גם השנה שנולדו הילדים שלי, אותה שנה, הייתי פשוט בניתוק הוא כאילו ניתוק הוא משהו שאין לו משקל, אבל הוא כאילו הלך ונצבר עליי בסוף השנה הזאת, זה כבר היה ממש בלתי נסבל, כאילו הייתי ממש כבר, כמעט הכריע אותי, אז אני רק אסמן לנו איזה דואליות כזאת שהיא של אדם מאוד מאוד רגיש, אבל לא מרגיש. ממש, כן? ממש, ממש, שזה אולי גם קצת מבלבל, נכון. גם אותך וגם את הסביבה. אני- כן, ואני גם אגיד, לכאורה לא מרגיש, כי כאילו אני חושב שחלק מהעניין זה כאילו מה שאני לומד עם השנים, כי באמת, אז היו כמה רגעים כאלה והבנתי יותר ויותר שיש שם, כאילו שאני מאוד מאוד רוצה לחזור להרגיש, אני רוצה לחבר את החוטים האלה מחדש, ושגם המשימות העיקריות של החיים שלי, כאילו גם בבית, להיות אבא, וגם להיות בתפקיד שלקחתי על עצמי בעולם, להיות מטפל, מחייבים אותי, אם אני רוצה באמת להיות שם כמו שאני רוצה, להיות יותר מחובר לעצמי, אחרת זה לא עובד, אחרת זה לא יעבוד. ו... אבל חלק ממה שלמדתי עם הזמן זה כאילו זה לא בדיוק שאני לא מרגיש, זה שאני מרגיש, אבל אני לא סומך על זה. אני כאילו, אני, אני, אני שומע, אבל אני לא מאמין. מה אתה שומע? כאילו בדיעבד אני יכול להגיד לך כאילו, ש, שיש דברים מאוד חזקים כאילו נגיד, שהתחלתי, כאילו שהתחלתי להתעסק בנושא הזה של אבהות, אז היו לי כל מיני רעיונות, ואני כאילו מסתכל, עבר מאז 12-13 שנה, ואני רואה שאני די באותם רעיונות, כלומר לא השתנה משהו מהותי כאילו, לא נוסף המון במחשבות שיש לי, אבל נוסף לזה המון עומק, כי אני עוד ועוד ועוד מאמין לדבר שכבר ידעתי, אוקיי? כאילו, אני לא חושב שלא הרגשתי שיש כאב בחיים שלי. אני לא חושב שהיה שלב בחיים שלי שלא הרגשתי כאב, אבל עוד ועוד לשים לב ולתת לזה משמעות, ולשים לב לזה אל מול הרעשים אחרים, לא רעשים, הדברים החשובים האחרים, שאני שומע ואני יודע להגיד, הבן אדם מולי עצוב עכשיו, הבן אדם מולי צריך עכשיו שאני ככה יהיה בשבילו. זה, אז זה לא מנגנון אחר, אי אפשר לדעת את זה בשביל בן אדם אחר לא, אין לנו מנגנונים, אין אבל לנו זה מה מנגנונים שהיה. רגשיים אחרים לא, לעצמנו זה מה ולאחרים. שהיה. זה מה שהיה. לא, אתה ידעת להגיד על כן. האחר. לא, אבל מה- אני קצת התנגדתי לזה שלא הרגשתי, כאילו, אני חושב שהרגשתי תמיד. אני חושב שההבדל הוא, בן אדם הוא מרגיש, לא צריך ללמד בן אדם להרגיש.
אבל הרבה פעמים הוא מאוד לומד לא יודע אם יש כזה אקולייזר של כזה למה אתה, מה אתה מגביר ומה אתה מחליש בכל הדברים שאתה שומע, אז באמת למדתי מאוד להחליש את הקול הזה של מה אני מרגיש. זה גם להחליש אותו וגם להחליש את האמונה בו, שהוא חשוב. הוא צריך ללמוד את התנועה הזאת, להחליש? כאילו היא זה לא, למידה? אף אחד לא נולד עם רצון להחליש את החלק בו שמרגיש, לא יודע, לא? אתה חושב שמישהו נולד עם זה? מעניין, לא יודע, נראה לי זה, זה משהו שהחיים מלמדים אותך, שאם אתה לא מחליש את זה, אתה לבד עם סבל בל יתואר, שאתה לא יודע לפרק אותו לבד. hmm. זה לא... ולמה, ואתה בעצם רוב חייך המקצועיים, אתה מופנים ל... כאילו מופנים להתמודדות של גברים. נכון. גם הכרתי אותך, הכרנו בשיבא, אני חושב, בדרך גבר, נדמה לי ששם הייתה היכרות כן, שלנו, גם הייתי פעם. כן. והבאת מאוד חזק את הקול של האבהות, כן. של האבות, ואחר כך יחד עם תמיר הקמת את המסלול להכשרת מנחי אה, גברים. מנחה מעגלי גברים בבית ספר עבודה סוציאלית בתל אביב, ועכשיו אתה מושקע באופן עמוק ביצירה של אה, שבט אחים והפצה של תהליכי, של מעגלי הגברים באזורים שונים בעולם, בארץ, ואני רגע רוצה לחבר את זה רגע לתנועה הקטנה הזאת שעשית, שדיברת על הלמידה, על על האקולייזר הזה והלמידה להנמיך, כן, ממש על המחווה הגופנית הזאת שהצגת פה. אה, ו, ולמה, ולשאול אותך למה אתה מרגיש, ואולי בהתבסס על הניסיון שלך ועל החוויה שלך כילד מול אבא עם אולי ערוץ מונמך, כן? עכשיו אתה אומר הערוץ הזה יכול להיות מונמך, זה לא, עדיין הערוץ של החיות, החיים, היצירתיות, הוא לא מונמך באותו אופן, הוא מוגבר, כן? ואצלך נגיד הערוץ של הרגישות והתשומת לב לאחר הוא גם מוגבר, ועדיין יש איזשהו ערוץ שמונמך, ואז רגע להסתקרן ביחד על התופעה הזאת, ולשאול רגע, זאת תופעה גברית בעיניך? ממש. כן, ממש. כן, כאילו שוב, זה שאני אומר שזו תופעה גברית, זה לא אומר שזה לא תופעה שקיימת אצל נשים. כן, נשים הם גם, יש להם את העניינים שלהם עם הביטוי הרגשי, וגם יש נשים שיש להם עניינים דומים לגברים. אימא שלי גם לא ידעה כל כך לתת ביטוי לכאב שלה. אבל כן אפשר להגיד בהכללה שגברים גדלים בחברה שלנו על מסר שמגיע בשלב מאוד מאוד מוקדם של החיים, לפני גיל 2, שאומר תחליש את הנזקקות שלך, אל תבכה, תראה ציפור, כאילו, זה להחליש את הערוץ, אוקיי? ילד, עוד אין לו בכלל שפה רגשית, אין לו בכלל, הוא לא יודע, וכבר אומרים לו תחליש, כשכואב לך תחליש, תלך עם עצמך משהו, אוקיי? ואז מנקודת מבטך, וההרגשה הזאת, אני רוצה רגע דווקא רגע, אבל להתייחס, אורן, מנקודת מבטך שאלה, איך הוא עושה את זה? איך הוא, איך זה קורה איך, בפנים? איך בתוכו הוא... ראית, ראית, לא יכול להיות שלא ראית את המערכון של אודי כגן, כאילו, ש, ש, זה, זה התלמיך של הגברים, כאילו כל פעם שעולה הקול מבפנים, שאומר, אני כואב לי, אני חסר אונים, אני עצוב, ובלי שאני יודע בכלל להגיד מה זה, אני רק מרגיש את הדבר הזה מדגדג, שאולי בגללו אני ירגיש צורך באחרים, אני משתיק את זה. עכשיו, יש פה משהו שכן חשוב לי להדגיש ששונה אצל גברים ונשים. כאילו, אחת הסיבות בעיניי שהמהפכה הפמיניסטית מקדימה מאוד את המהפכה המקבילה של גברים, זה שההנמכה המקבילה שנשים עוברות
קורית בגיל הרבה יותר מאוחר. כאילו, גיליגן למשל, חוקרת פמיניסטית שמדברת על ההשתקה שנשים עוברות, מדברת על זה שבנות סביב גיל 11-12 פתאום, גם אם הם לפני זה לא שמעת אותם פחות מהבנים, בנות בני גילה, פתאום הן משתתקות. פתאום הן מתחילות להבין שכאישה מצופה מהן לא להביע יותר מדי את הדעה, להיות נחמדה כזאת, להיות נעימה, אוקיי? זה התהליך המקביל, זה ההנמכה המקבילה שעוברים אצל נשים. אבל תראה מתי זה קורה, גיל 11-12. כשמישהו מחליש לך ערוץ חשוב בגיל 11-12, אתה כבר יודע להגיד פאק, כאילו מישהו לקח לי משהו חשוב, מישהו השתיק אותי. יש לי לזה מילים, אני זוכר שעוד היה מותר לי לדבר, אני זוכרת שהיה מותר לי לדבר כמו גברים. ואז מישהו בא ואמר לי, תנמיכי. שמנמיכים לך משהו חשוב, כמו היכולת לבטא כאב, בגיל שנה, שנתיים, שלוש, לוקחים לך משהו שעוד אין לו בכלל מילים, אין לו בכלל שפה, אין לי בכלל את התודעה שזה משהו שהוא חשוב בשבילי, כי אני עוד תלוי לחלוטין בעולם שיתקף לי, מי אני בכלל? אתה, ולכן הפגיעה הזאת, רק עוד משפט אחרון, לכן הפגיעה הזאת שלנו כגברים היא כל כך עמוקה, וכל כך קשה להיגמל ממנה. כי עדיין, למרות שאני 20 שנה בתוך המסע הזה, עדיין כאילו בכל פעם שאני זקוק למישהו, יש בי קולות חזקים מאוד בראש שרוצים להשתיק את זה. ואני מאוד מתקשה להתגבר על זה למרות שזה מסע חיי, כי זה כל כך חזק וזה כל כך ראשוני, ואני לא זוכר שלקחו לי. ואולי, אני חושב ברגע בקול יחד איתך, יש לנו עוד 2.5 דקות. כן. ויש לי מלא שאלות שרק ממשיכות ונפתחות לי סביב השיחה הזאת, אבל אני רוצה להניח פה שתיים וננסה כזה ב2 דקות שיש לנו כזה לכנס אותם. אחד, האם זה בכלל בר, כאילו שאלה שלי כגבר ביחס לאותה חוויה, זאת אומרת חוויה שלך מאוד מוכרת לי, וכמובן במרחבים שבהם אני נמצא, אה, האם זה מציאותי להניח שאני יכול להפך את זה, כן? לשקם את זה, לשקם את המנגנון הזה של ה... יש לי אה, שאלה מקדימה כן, לשאלה שלך. האם זה שווה לי? כלומר, אני כאילו, כששואלים אותי את השאלה הזאת, אז אני שואל, זה שווה לך? כי זה נורא קשה, וזה נורא סזיפי, וזה נורא אינסופי. התשובה שלי לשאלה הזאת זה שקודם כל זה נורא שווה לי, כי לחיות בלי זה, בחיים שלי זה מחיר כבד מדי. כאילו, כי זה בעצם שם אותי לצד החיים, זה מרחיק אותי מהדבר שבעיניי הוא הכי שווה בחיים האלה, זה היכולת לאהוב ולהיות נאהב באופן עמוק. אז בעיניי השאלה היא לא אם אני יכול, השאלה היא אם אני, קודם כל אם אני רוצה, ואני מאוד רוצה, ואני רואה שיש הרבה גברים שמאוד מאוד מאוד רעבים וצמאים ו... וחסרים את הדבר הזה, ואז כן, לא יודע, אני, זה מסע נורא אני, קשה, אבל אני יש אגיד יותר אהבה, שבעיניי יש הדבר, יותר אהבה בחיים שלי, ויותר חיבור בחיים שלי משהיו אי פעם ברגע הזה, ויותר מאתמול, ויותר מלפני שנה, ויותר מלפני עשור, ונראה לי שגם אתה עונה אותו דבר, לא? אני יכול להגיד שבעיניי השאיפה המציאותית היא שמקרבת בעצם אל הנקודה הזאת, זה להכיר בזה שאני כאילו להסכים להתאבל על מה שאבד לי, וכנראה שבמידה שבה הייתי מייחל שיהיה נוכח בחיי לעולם לא ישוב. כן, אבל זה להכיר בזה שהייתה פגיעה. זה להכיר בזה שהייתה פגיעה, וכל ריפוי חייב להתחיל בהכרה שהייתה פגיעה, לא? אז אני מסכים איתך לגמרי, ואני חושב שההכרה הזאת בעצם אה, יוצקת ממשות לחוויה של החיים שלנו כגברים, שנראה לי שבתוך ההיעדר הזה שתיארת, אנחנו בעצם קצת ג'נדר מרחף, כן? במובן מסוים, זאת אומרת, הידיעה שאנחנו קיימים היא לא מובנת מאליה,
והיא כל הזמן צריכה להיות מושגת על ידי לחשוב את עצמנו, כן? ולא רק, גם אני חושב שהנטייה שלנו להתמכר לחומרים, והנטייה שלנו להתמכר למין, והצורך האדיר בלקבל חיזוקים, קשור לעובדה שהחוויה העצמית שלנו, אה, אין לה את, כאילו, היא לא מובנת מאליה, לא מובן מאליו שאנחנו קיימים. זה לא מובן אה, מאליו שאנחנו משמעותיים בעבור מישהו ושאנחנו משמעותיים אני למישהו. אני הולך צעד אחורה מתוך העולם רק שלי. שאנחנו כבר לא בהקלטה, כן? אבל כן. לא, אנחנו עדיין בהקלטה. כן? אוקיי, אוקיי, אוקיי. כן, סבבה. אני הולך רגע צעד אחורה מהעולם שלי הסומטי, שבו החוויה של העצמי היא חוויה, קודם כל חוויה גופנית, כן? אני רוצה להניח פה את האפשרות, שמבחני היא לא אפשרות, היא חוויה עצמית, שה, שאני מתעורר בבוקר ואני צריך להגיע למצב שבו אני מרגיש קיים. אני לא מרגיש קיים כשאני מתעורר, כן? ואני כאילו יוצר מגע עם עצמי לאורך היום בצורה מכוונת, ואני פוגש את זה אצל הרבה גברים בצורות שונות, את הנקודה הזאת, ואני רגע נסכם את הנקודה, אף על פי שקשה מאוד לסכם משהו שהוא רק נפתח, אבל אולי נסמן כל מיני הזדמנויות או אפשרויות אה, לגברים שמרגישים שזה מדבר אליהם, ולגברים שמרגישים שהקיום שלהם יקר להם, ושהם היו רוצים לשקם במידה מסוימת את החוויה העצמית שלהם ואת הזכות שלהם להרגיש. אז אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מכירים מכמה מרחבים. אנחנו מכירים משיבה, שזה פסטיבל דרך גבר, שרק שבוע שעבר היו 350 איש שהגיעו לכנרת ו, ו, ופשוט נחנכו. רבים מהם פשוט נחנכו בפעם הראשונה לאפשרות של להרגיש את עצמם בזמן שהם בקשר עם אחר שמזהה את זה. אנחנו יכולים בכלל, להיות לדבר על... בסביבה של גברים שהתדר שלה הוא אהבה, ולא הדברים שאנחנו רגילים, לא התדרים הרגילים שאנחנו רגילים לחוש שאנחנו בחברת גברים. ולהגיד שמישהו רוצה להעמיק בזה עוד יותר, יכול להתעניין במסלול שלכם, שלך ושל או תמיר היקר. להצטרף ככה למעגל גברים שאנחנו פותחים כרגע בהרבה מקומות, ויש הרבה אנשים אחרים וטובים שפותחים, כי מעגל גברים זה באמת מרחב מאוד מאוד מרפא לדבר הזה. כלומר, הדבר הזה של לשבת עם גברים אחרים ולראות אותם מעיזים, קודם כל לרצות. ודבר שני, מעיזים לעשות כל מיני תנועות מאוד נועזות, כמו להעיז לחשוף פגיעות או להעיז לבקש עזרה. זה כל כך וגם מלמד. גם זה הייתי כל כך, אומר שמעגל גברים מנרמל את האילמות. כן, כן, אה, ולראות אנשים שאתה... ותמיד לי יש מעגל כבר 12 שנה, ואנחנו, מבחינתי, המעגל כולו הוא פשוט האבא החלופי שלי, כן? ממש, ממש, אה, ממש. ונוסיף אולי עוד מיזם אחד שאני מעורב בו באופן עמוק, והוא קשור לנסות לתת את אותם כלים ללוחמי מילואים שיוצאים מ- מ- משדה הקרב בצוותים שלהם, כי גם צוות שנלחם ביחד, יש לו הרבה מילים לחוויות החיצוניות ולחוויות המבצעיות שלו, אבל מעט מאוד שפה שדרכה כקבוצה, כתרבות, הם מתארים את החוויה הפנימית שלהם. ובהיעדר, כמו באותו אופן, בהיעדר שפה ורשות להרגיש ותוקף למה שחווינו שם, אז תהליך ההחלמה וההשתקמות הרבה פעמים מסתבך. אז הכפר מעבר נותן הזדמנות לאנשים להרגיש את הגוף שלהם חזרה כסובייקט חווה, ולא רק לא רק כמנגנון פעולה וביצוע,
בזמן שהחברים שלהם יוצרים להם מרחב של עיניים טובות לעשות את זה. אז זה ריפוי מאוד מאוד גדול, כי כאילו באמת אזור מאוד נטוש מקבל פתאום חיבוק מאנשים מאוד חשובים. כאילו זה שכל אחד נותן מקום, כאילו זה שאפשר לתת מקום לדברים הפחות מדוברים שקרו בלחימה. ואולי הסיכום של כל זה, אורן, זה אנחנו חיים בעידן וברגע שמצד אחד יש המון המון כאב ומצוקה, מצד שני יש הרבה אפיקים והרבה נתיבים והרבה אפשרויות שלא היו, אפרופו לתת מילים לכאב של אבא, ממש, שלא היו בדורות קודמים וגם לא היו לפני 10 שנים או 15 שנה. ממש. וגברים שמרגישים שהם מבקשים משהו אחר עבור עצמם, יש לא מעט מענים היום. ממש. ואנחנו מזמינים כל גבר באשר הוא שמרגיש ומזדהה עם זה, לחתור לאחד מהמענים הללו. ולפני זה להגיד לעצמו, אם הדבר הזה שאתה מרגיש שחסר לך, זה אמיתי. כאילו, אפרופו הקושי להאמין, זה אמיתי, זה באמת חסר לך, וזה באמת קיים בעולם, וזה באמת דבר ששווה להילחם בעבורו. תמצא את הדרך שלך, אבל החוסר הזה אמיתי, וראוי להילחם בו, מגיע לך להרגיש באמת אהבה בעולם הזה. וואו, תודה אורן, תודה, אלעד, זה זה כיף תענוג, להיפגש. תמיד. ממש, ממש. תודה ליעל על האירוח ועל המיזם המקסים הזה.